שלום רב לכל הצופים היקרים, בארץ ובעולם. בשעה טובה ומוצלחת אנחנו מתחילים כעת סדרה בחינוך ילדים, תחת הכותרת התמודדות עם חוצפה, או יותר נכון, משמר הגבולות. איך שמים גבול לילדים בדור הזה? איך בולמים את החוצפה? בהתחלה, בפרקים הראשונים, נדבר על בלימת החוצפה. בפרקים אחרי זה נדבר על עקירת החוצפה. שני שלבים. שלב ראשון לבלום את זה, שלב שני לעקור את זה. ואני רוצה לעשות לפני כן מספר הקדמות, כדי שנוכל לעשות נחיתה רכה לנושא הזה של חוצפה ומשמעת. דורנו, דור אחרית הימים, סובל משתי בעיות עיקריות. שלום בית וחינוך ילדים. שלום בית וחינוך ילדים, בהתליה. אם אין שלום בית, אין חינוך ילדים. אבא, שאומר מילים לא יפות כל הזמן, לעולם לא יכול לחנך את הילדים ללשון נקייה. אבוד. אמא שהיא עצבנית, לעולם לא תוכל לחנך את בניה לרוגע וסובלנות. איך אמרה לי אחת, כבוד הרב, אין מה לעשות, אני אישה עצבנית. אמרת, את עצבנית, אל תתחתני. לא רחוק מפה יש מוסד, קחי זריקות וכדורים 3 שנים לפני החתונה, תירגעי. למה התחתנת בעצבים? אמרה לי, כבוד הרב, תסלח לי, כשהייתי בחורה הייתי נורא רגועה. אתה יודע, מי הפך אותי להיות ככה? הוא הבא, הוא אדם רע, זה לא הוא, זה אמא שלו. בקיצור, יש לה פתק, אני עצבנית. אמא עצבנית, תניח את המפתחות, תתפטר מהתפקיד. מה זה אני עצבנית? וכי הילדים צריכים לסבול את כל התסכולים ואת כל הכעס שלך לסבול את זה? מה הם אשמים? לכן הורים יקרים, אמא צריכה להיות רגועה, אבא ידבר יפה, לאט לאט הילדים משתדרגים. זה נקרא דוגמה אישית, ונדבר על זה גם בהמשך. אבל רבותיי, חינוך ילדים זה בנפשנו. אני אגיד עוד הקדמה. אם בדורנו שלום בית זה דבר קשה, חינוך ילדים קשה 7x. הרחוב של היום זה לא הרחוב של פעם. רמות של חוצפה שלא הכרנו. לא הכרנו. נוער נושר, נוער בסיכון, ילדים בני 14-15 נהיים כאלה עבריינים קטנים. מה קרה לעם ישראל? אחר כך, אלכוהול, קנאביס, טאבלט, אינטרנט פתוח, מה תעשה לנער ולא יחטא? מה תעשה לבחורה ולא תדרדר? היום אנחנו הורים מרגישים שאנחנו נלחמים בתחנות רוח. אתה סוטה משהו, נפתח לך עוד 2. אתה סוטם את הדלת, סוגש 2 דלתות, 4 דלתות. הורים כבר מותשים מהחינוך, מותשים. למה? כל דבר יוצא דבר חדש, כל רגע יוצא משהו חדש, גימיק חדש, והילדים נשאבים לשם, וההורים לא יודעים מה לעשות. אחד הבעיות הקשות ביותר בדורנו, רבותיי, זה נושא החוצפה. זה התפרץ ברמות קשות מאוד, וצריכים לדעת איך לטפל בזה. מעולם לא קיבלנו כלים לטפל בחוצפה. דוד המלך, בספר תהילים, סיכם את חינוך הילדים בפסוק אחד. אמר דוד, כחיצים ביד גיבור, כן בני הנאורים. כחיצים ביד, הוא דימה את חינוך הילדים ליריית חץ. כל זמן שהחץ ביד של היורה, יש עליו שליטה. שחררת, עבוד. צעק לו כך, ימינה כך, שמאלה, ספק שמה, ספק לא שמה. ואם שמה, מי אמר שיבצע? מי אמר שהוא יבצע? לכן צריכים לדעת שכשהילדים בידיים שלנו לכוון אותם, מה זה ביד? מה זה ביד? עד איזה גיל זה? שימו לב, הורים יקרים. מגיל 0 עד גיל 11-12 גג, אפשר להגיד שהחץ ביד של היורה. אפשר לכוון אותו. 13-15, תסלחו לי, גיל הטיפש 10, החץ נורא. אמרנו, גיל ההתבגרות הוא גיל לא פשוט. גם שם יש חוצפות הולכות ומתגברות. בהמשך הסדנה גם אולי נטפל בזה. על כל פנים צריכים לדעת שצריכים, כשהם קטנים עוד, להחזיק, כשהחץ ביד הרבה יותר קל, כחיצים ביד גיבור, שהם עד גיל 11-12, הם עדיין בידיים שלו, הם קצת שומעים לנו. אפשר לכוון אותם לחוף מבטחים. לכן אנחנו נדון יותר עכשיו על הגילאים היותר קטנים שהם מתחצפים כלפי ההורים. הקדמה מספר 4. הגמרא בסוף מסכת סוטה, כשמונה את הסימנים שבו יבוא המשיח, של הדור שבו יתגלה המשיח, אומרת הגמרא כך, בעקבות משיחה, מתי תתחיל לראות עקבות משיח? מתי תבין המשיח בא? סימן ראשון, חוצפה יסגה. לא כתוב חוצפה יהיה, חוצפה יסגה. מה זה יסגה? יגדל. מי שיותר חצוף, יותר גדול. אנחנו פוגשים את זה היום בתור לבנק, בתור למקולת, בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, בין ילדים להוריהם, רמות של חוצפה שלא הכרנו. והגמרא מפרטת, נערים פני זקנים ילבינו, הקטנים יצעקו על הגדולים.
אתה הולך בחוב, אתה לא מאמין, אתה רואה ילד צועק על מבוגר. מה קרה לדור שלנו? כך, זקנים יעמדו מפני קטנים, הגדול נותן כבוד לקטן. עולם הפוך, במקום שהקטן ייתן כבוד לגדול, היום הגדול נותן כבוד לקטן. מה דעתכם על הדבר הזה? היום ילדינו מחליטים לנו איזה ממרח שוקולד נקנה להם, איזה קורנפלקס הם ינשנשו, ואם השמפו יהיה בלי קונדישנר או שניים בפעולה אחד. ואתה קונה מה שהם רוצים. אני צודק, הורים יקרים? הם מכתיבים לנו מה לקנות. אמא, תגידי, אמא, הייתי ילדה, את התערבת לאמא שלך איזה שמפו היא תקנה לך? תעני לי. התערבת לה? איזה שמפו? הביאו לנו את הסבון המרובע עם החתול. זוכרים את זה? סינטבון. עד שיצא הדרמפון, יצא לנו הנשמה. איפה היה פעם ואיפה היום? יותר מזה, היום אמא הולכת עם העגלה בסופר. מי ממלא לה? מי ממלא לה? הילדים. הוא ממלא, ופתאום הוא שם איזה משהו יקר. אמרה לו, שוקי, מה את רוצה? לא קרה כלום. שלום. היא לא רוצה סצנות שישתתח לה בסופר אל הבלגן. הנה אתם רואים שאנחנו ההורים נכנעים לילדים. זה הכוונה, זקנים יעמדו מפני קטנים. הגמרא ממשיכה. הבת קמה באימא. הבת תקום על אימא שלה. היום ילדה בת 16, זה גיל ההתבגרות. אימא אומרת לה, שושי, מתי את חוזרת? מה אומרת לה? למה את חופרת? מילה חדשה, תפסיקי לעפור. יש מילה יותר חדשה. קודחת. קודחת. תגידו, איזה פקולטה ממציאים את המילים החדשות האלה? מעניין אותי להכיר את הפקולטה הזאת. כל רגע יוצא לך איזה סלנג חדש. עכשיו אני שואל אתכם, הורים יקרים. אמרת לבת 16 שלך, מתי את חוזרת? היא אמרה לך, תפסיקי לחפור. זה חוצפה? חוצפה או לא? מה זה חוצפה? ועוד לא אמרתי מילים לא יפות. אמרתי מילות חיבה. אם אני אגיד באמת איך ילדה בת 16-17 מדברת היום לאימא שלה, תסמרנה שערות ראש. וזה לא היה בדורות הקודמים. והגמרא ממשיכה. בן מנבל אב, הבן יצעק על אבא שלו. הנה הגברים פה. כל הגברים עכשיו שימו לב אליי. היינו ילדים וזה היה מזמן. איך אבא דיבר איתנו? מה זכרו לכם? מהפה או מהעיניים? מה אתם זוכרים? מהפה או מהעיניים? מהעיניים. אבא לא דיבר, אבא עשה לך. הבנת למה התכוון המשורר. ואם היית תימני, הופ, מתיישר. היום אתה עושה עם הרגליים, אומר אבא, זה יש לו בעיה מוטורית. הוא רועד, מעניין למה הוא רועד. אין תקשורת, לא עם העיניים, לא עם הרגליים, לא עם כלום. היום הם לא ממושמעים. מסכם את הגמרא את הסימנים, אוי ואיש אנשי ביתו. לא צריכים להרחפש אויבים לא בדרום לבנון ולא בעזה. היום האויב מסתובב לך בבית. היום ההורים לא מרגישים בטוחים בבית. בייחוד שהילדים מתבגרים ונהיים עוצמתיים והרמות עולות, בכלל ההורים לא מרגישים ביטחון בבית. אבא רוצה דוגמה? אתה מסוגל להשאיר ארנק עם כסף על השולחן במטבח וללכת לישון? אתה מסוגל. שאלה מה יישאר בארנק? הילדים עושים ניקיונות. אני צריכה 100 שקל לחופשי חודשי, אני צריכה לקרם לשיער, אני צריך... חבר'ה, הם מרוקנים. איפה? אז מה עושה האבא? מה הוא החליט? הוא החליט שהוא נועל. פתרון, נועל. נעלת שידה, נעלת מגירה, נעלת ארון, עד שנהיה לו פה צרור של מפתחות כמו של שרת של בית ספר. ציבור יקר, אם אנחנו בבית שלנו נועלים דברים, סימן שאין לנו ביטחון בבית. אוי ואיש, אנשי ביתו. שמעתם איזה דיוק? את זה חז"ל אמרו לנו לפני כ-1800 שנה. הם צפו את הדור הזה כאילו עכשיו הם יושבים באולפן ורואים מה קורה ברחובות ורואים מה קורה בעיתונות. ציבור יקר, נפרצו כל הגדרים. אם ניתן כותרת לכל מה שאמרנו, חוצפה יסגה. זה מה שהגמרא פתחה. יהיה חוצפה והחוצפה תגדל ותגדל ותגדל. אתה רואה את זה בנבחרים בכנסת. אתה רואה את זה על הכבישים. אתה רואה את זה בין אנשים, בין הורים, בינם לבין עצמם. איזה רמות של חוצפה. בזה צריך לטפל. הדבר הכי הכי דחוף כעת זה החוצפה. ובעזרת השם, על ידי החוצפה... נאזן, התמודדות על ידי, בלימת החוצפה, נאזן קצת המצב בבית, ואחר כך נגיע לשלב יותר יסודי, שהוא נקרא עקירת החוצפה.
איך עוקרים את החוצפה לגמרי? יש מצב כזה או שזה משהו דמיוני? את זה נראה בעזרת השם בהמשך הסדרה, בהמשך המתקדם יותר. אבל על כל פנים, אנחנו פותחים בנושא החוצפה, בזה נתחיל ובזה נסיים. לסיום הקטע הזה של ההקדמה, אני רוצה להגיד לכם משהו. כתוב בירמיה על רחל אמנו, כל ברמה נשמע, נהי בכי תמורים, רחל מבכה על בניה, מענה להנחם כי איננו. אומר להשם, מנעי קולך מבכי, ואת עינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך ושבו מארץ אויב, כי יש שכר לפעולתך נאום השם, ושבו בנים לגבולם. למה השם אומר פעמיים, ושבו מארץ אויב? אחר כך הוא אומר לה, ושבו בנים לגבולם. זה לא אותו דבר? הקדוש ברוך הוא לא חוזר על אותו משפט פעמיים. הנביא מבין פעם אחת מה השם אומר. למה הוא אומר ושבו מארץ אויב? ואחר כך הוא אומר לה, אל תבכי, כי שבו בנים לגבולם. מה ההבדל? אז אני אגיד לכם. ושבו מארץ אויב, פירושו של דבר יהיה קיבוץ גלויות. רחל, בזכות רחל, עם ישראל יחזור לארצו. יבוא המשיח, עם ישראל יבוא לארצו. כשיעקב בא לבאר לפגוש את רחל אמנו בפעם הראשונה, הוא שואל את הרועים, הידעתם את לבן בן נחור? והיום הוא ידענו, השלום לו, והיום הוא שלום, והנה רחל ביתו באה עם הצון. אתה רואה את הילדה הזאת, רחל? היא באה עם הצון. זה הפשט. אבל מה זה נוגע אלינו? ורחל ביתו באה עם הצון עם עם ישראל, בזכותה קיבוץ הגלויות. רחל באה עם הצון. יהיה קיבוץ בגלויות בזכותה של רחל. אז זה שבו בנים, זה שבו מארץ אויב. אוקיי, מה זה שבו בנים לגבולם? ציבור יקר, במה שפתחנו אני אסיים. מה זה שבו בנים לגבולם? נפרצו בדור שלנו כל הגדרות. גדרות העדינות. נפרץ גדר הצניעות. נפרץ גדר האצילות. הכל נפרץ, הכל אלימות. מה לא הולך? נורא והיום. תבדקו כל גדר שהיה פעם איזה ברקס, נפרץ. מה שהולך השם ירחם? מה הולך ברחובות? מה הולך בתוך הבתים גם? זאת אומרת, רבותיי, נפרצו כל הגדרים וכל הגבולות. אומר לה, כשבחו לרחל, רחל, באחרית הימים, לא רק שאני אשיב אתכם מארץ אויב, כלומר, נביא אתכם לארץ ישראל, לא רק שאני אשיב אתכם משם, ושבו בנים לגבולם, עם ישראל יחזור לגבולות שלו, לדרך ארץ שלו, לעדינות שלו, לאצילות, לשקט, לפה הנקי, למכובדות. יש מקומות בעולם לא רוצים ישראלים, יש חסימה, לא רוצים לקבל ישראלים. לאן הגענו? תגידו, למה הפנים שלנו ככה? אומר לה השם, הכל יסתדר, גם זה יסתדר. עם ישראל יחזור לגבולות, ושבו בנים לגבולם. הסדרה נקראת משמר הגבולות. ראיתם? מה הכוונה? איך חוזרים לגבולות? איך חוזרים לעדינות? איך נחזור בעזרת השם, לממדים הטבעיים של יהודי שהיה סמל לכל הדורות. איך עושים את זה? את זה נראה בעזרת השם בפרקים הבאים.